יום שלישי הבא, התלמידים חוזרים לבתי הספר עם פתיחת שנת הלימודים. החל מהערב אנחנו עם סדרת כתבות מיוחדת לקראת הצלצול הראשון. הפעם יעל אודם כתבתנו על לימודי המתמטיקה שאמורים לקבל מקום מרכזי עוד יותר, ולא כולם מסכימים. כן, נכון, ערב טוב יונית. שר החינוך נפתלי בנט מרבה לדבר על כך שהוא מציב את לימודי המתמטיקה והמדעים בראש סדר העדיפויות של משרד החינוך. הוא מקצה לכך 100 מיליון שקלים ומתחייב להכפיל את מספר התלמידים שניגשים לחמש יחידות בגרות במתמטיקה. איך למשל, לפי נתוני משרד החינוך, 45% מהתלמידים שעושים 4 יחידות הם תלמידים מצטיינים, ישקיעו בהם, יעבירו אותם, ודוגמאות נוספות. אנחנו רצינו לבדוק מה האנשים חושבים על החזון הזה של השר בנט. האם זה נכון להשקיע את כל המשאבים בתחום אחד? הרי לא כולנו נולדנו עם הכישרון הטבעי הזה למתמטיקה. הנה הכתבה. שלום לכולם, נחמד שבאתם בחופש. לא יודע לי מי, אבל לא חשוב. מדברים על נגזרת. במקרה שלנו, F טאג של מינוס T שווה ל-F טאג של T. כלומר, הפונקציה תהיה סימטרית אחת לשני. לפני עשור סיימו 5 יחידות מתמטיקה 13,000 תלמידים במדינת ישראל. עשור עבר וצנחנו ל-8,500 בלבד. וזה במדינת ישראל, באומת הסטארט-אפ. אז אם אני מחסירה מינוס, יש לי מינוס 2y, מינוס מינוס 16. זה וזה אנחנו רואים שמבטל, מינוס 16x. זה אסון. זה איום. מדברים על איומים מאיראן, מפה. זה איום לעתיד מדינת ישראל. האיום האסטרטגי החדש הזה יעלה למדינת ישראל לא פחות מ-100 מיליון שקלים שהשר בנט מתכוון להשקיע בשנה הבאה. המלחמה על חיזוק המתמטיקה והמדעים מתחילה. מי שיצליח במשימה וישלים בגרות של 5 יחידות יקבל בונוס של 30 נקודות. אז מה צריך לעשות כדי ליהנות מכל הטוב הזה? תראי, צריך להשקיע, ללמוד 5 יחידות לימוד מתמטיקה קודם כל. יותר מ-90% מהמהנדסים ומהנדסות כאן למדו 5 יחידות לימוד מתמטיקה. מומחים מדמים לימודי מתמטיקה לצרור מפתחות, כזה שיפתח לתלמידים הטובים את כל הדלתות השוות. כמה זה משתלם להם במשכורת? אני חושבת שמאוד משתלם. זאת אומרת, מהנדס נכנס לפה ומרוויח משכורת דו-ספרתית יפה, זו משכורת שהיא מעל הממוצע במשק. זה כרטיס כניסה לעולמות של פרנסה יותר מכובדת, זה הדבר הכי חברתי שאפשר. אז מה אתם מחפשים בעצם? אנחנו מחפשים את כוח הטכנולוגי הטוב ביותר שיש. בעצם יש 7,000 משרות ורק 4,500 סטודנטים. חסר כוח אדם. באינטל החליטו לייצר בעצמם את מוחות העתיד. הם שולחים מהנדסים להרצות בכיתות של 5 יחידות ומדעים, מזמינים תלמידים לסיורים, אפילו מספקים שיעורים פרטיים. תלמדו, כי אנחנו צריכים אתכם, אנחנו צריכים את החשיבה האחרת, את החשיבה היצירתית, את החשיבה השונה. תבואו, זה מקצוע מדהים ומרתק. אני ב4 יחידות מנסה לעלות ל5. למה? לא יודע, אני... לחץ מההורים וגם לא יודע, לא להחזב אותם כזה. הקשר ביני לבין מתמטיקה זה הורים, וזהו. מרתונים של מתמטיקה רגע לפני החזרה ללימודים פשטו בארץ כאש בשדה קוצים. את נועם מצאנו בעיצומו של החופש הגדול, לא בים, לא בבריכה, אלא מזיעה ממאמץ, מנסה לעלות הקבצה. מ-4 ל-5 יחידות. אין ספק שמתמטיקה זה יש איזו חשיבות אחרת לגמרי מכל שם המקצועות. גם אם זה בעניין של מה שנותנים לזה בפסיכומטרי או באוניברסיטה, תמיד מתמטיקה זה כאילו נחשב המקצוע שאם אתה נכשל בו, אתה אולי גם נחשב לפעמים אפס, דברים כאלה ש... אתה מה? אפס. כאילו, אפס כזה. מי יפתח את הווייז הבא? מי יפתח את כיפת הברזל הבאה? אנחנו מתענגים על פרסי נובל מלפני 30 שנה. כדי שתיכנסי לאוניברסיטה ויהיה לך מלא דלתות פתוחות, תוכל לעשות מה שאת רוצה, וגם להתקבל, גם אם את לא תלמדי במקום הנדסה ספציפי, אבל במקום שתוכל ללמוד פה משהו אחר. מתמטיקה זה המתכון, זה הסוד כאילו להצלחה בעיקרון. תוך 4 שנים אנחנו נכפיל את כמות מסיימי 5 יחידות מתמטיקה. זה לא תפקיד החינוך. זה לא תפקיד מערכת החינוך. תפקיד מערכת החינוך היא איננה לדאוג לכך שהילד יגיע למקצוע יוקרתי. שר חינוך שחושב שזאת מטרת החינוך של בתי הספר פשוט
מחריב את החינוך. מטרת החינוך, באופן כללי, זה להפוך את הילד לאדם נבון יותר וטוב יותר. על חזונו של נפתלי בנט מיד קמו המתנגדים. מתמטיקה, הם אומרים, זה דבר מולד. רק ל5% מהאוכלוסייה יש את אותו כישרון גנטי. שום מורה, שום שיעור פרטי ושום חזון של שר לא יעזרו כאן. ילד כזה שבלחצם של ההורים הלך ועשה 5 יחידות והשיג ציון מתקבל על הדעת, מה שנהרס לו במסלול הזה זה היכולת שלו להיות ילד אוטונומי. אם יש לך ילד שלא אוהב את זה, שזה מעיק עליו, ושהוא יכול לעשות משהו אחר שמפתח את החשיבה, ללמוד לוגיקה, ללמוד היסטוריה, ספרות, אומנות, פילוסופיה, לדחוק בילדים לעשות דבר שהם ייכשלו בו, זה כמעט הדבר הכי גרוע שהורה יכול לעשות לילד שלו. כי יותר משהוא יזכור את המשוואה הדיפרנציאלית, הוא יזכור את תחושת הכישלון. ויש גם בתים אחרים שבהם לא מקדשים את הפרבולה, אלא משקיעים בערכים. מאי גרה בפנימייה במצפה רמון, היא מתנדבת בכפרים בדואים, מדריכה בתנועת נוער, ולא מצטיינת בלפתור משוואות. השבוע חזרה הביתה עם התלבטות חדשה. קשה לי במתמטיקה, אם אני אהיה ב4 יחידות, זה לא מבטיח לי שאני יהיה לי ציון מדהים והכל. זה במילא הקושי שלי, מתמטיקה, כי אין לי כל כך חשיבה מתמטית ודברים כאלה. זאת קשה כזה לשלב בין הכל ביחד, ואני לא יודעת מה בעצם יותר חשוב, הלימודים או התנועת נוער בעצם. כאילו, כל ההתנדבות שמסביב. בבית היה לה קצת יותר קשה בהתמודדות מול הסביבה, החברה. והיום מבחינתי זה הערך עליון יותר מאשר היחידות מתמטיקה. מבחינתי מתמטיקה לא כזה חשוב בעיניי. ואני דאגתי להעביר לה את זה בצורה כזאת שבאמת זה לא יהיה משהו שהיא תחשוב עליו ותנסה לשאוף אליו עם כל הקושי. אבל גם מי שכן מחליט להתאמץ נתקל בקשיים נוספים. בתי הספר מתחרים ביניהם על הזכאות לבגרות, וכך מעדיפים שהתלמידים ישובצו בהקבצות נמוכות, העיקר שיעברו בציונים טובים. עכשיו על הפעמים שבכיתם, אשכרה בכיתם, אחרי מבחן. אנשים באמת באים ובוכים. בוכים על הציונים שלהם. אני לא ראיתי מישהו בא ואומר סמק, קיבלתי 20 בתנ"ך. למה, אתם בוכים במתמטיקה? כן, יש שבוכים. אנחנו מקבלים ציון על הפנים, ואני מתקשרת לאיתי בוכה שאני מקבלת ציון גרוע, ואז אני מדברת עם המורה שלי אחרי, מנסה לעבוד איתה, לראות את המבחן, מה קרה, איפה טעיתי, ואז היא אומרת, תקשיבי, אני רואה שאת נכשלת כבר כמה מבחנים, אולי פשוט יותר טוב בשבילך שתרדי. ככה זה עובד, ואני באה אחרי עם הרוח של לבוא ולעלות ולהצליח, והיא פשוט מוריד, כאילו, מורים מורידים למטה. אז מצד אחד יש שאומרים פשוט תצטיינו, לא משנה במה, מלימודי קרקס ועד גיאוגרפיה, העיקר שתשאפו להיות מצוינים. אבל, ועל זה אין ספק, לימודי המתמטיקה הם משתלמים במיוחד. השכר הממוצע של בוגרי 5 יחידות עומד על יותר מ11,500 שקלים בחודש. גבוה ב-40% מבוגרי 4 יחידות שמרוויחים בממוצע קצת יותר מ8,000 שקלים. מסיימי 3 יחידות מרוויחים פחות מ7,000 שקלים בממוצע. אז בואי ניכנס לאימג'ים. מעולה, בואי נבחר את האימג' הכי עדכני, זה בכלל משנה, אנחנו רק רוצים לבדוק את הבור. מאחורי המוחות של המחשבים במעבדת אינטל עומדים 2 מוחות מחודדים ומחפשים פתרון. את יודעת מה, אולי נחליף את הביוס? את רוצה להחליף ביוס לביוס יותר עדכני? אצלנו בכפר רמה לא היה תקציב ל5 יחידות לימוד לכיתה, כאילו היו הרבה תלמידים מן הסתם ולא היה תקציב. אז למדנו ברמה של 4 יחידות, אבא שלי התעקש שאני חייבת לעשות 5 יחידות מתמטיקה. למה? כי אחרת את לא תתקבלי לטכניון. מה שאני שיניתי את הידירון הזה. אוקיי. יכול אולי שווה שנחליף אותו לישן ואז נעשה את זה מחדש. תור טינג'רית, לימודים זה לא עניין אותי בכלל. בכיתה י"א מצאתי אותי את עצמי ב4 יחידות, כי לשם הגעתי, ואז אימא שלי גילתה את זה. ואמרה, מה פתאום? את מסוגלת ל5, כאילו איזה סיבה שאתה סייר ואת מסוגלת ל5. פערי שכר בין גברים לנשים לא במחלקה שלהן. קושי לחסות את המינוס או לגמור את החודש, גם את זה הן לא מכירות. ומה שמבדיל ביניכם לבין הגן עדן הזה, אלו רק 5 יחידות. היום יש לי 2 משרות פתוחות בצוות שלי של מהנדסים, שאני לא מצליחה למצוא ולגייס מהנדסים. או מהנדסות.
עדיף מהנדסות, יובל. ואולי גם זו רק רפורמה חולפת, ובעוד כמה שנים היא תוחלף באחרת, על פי רוחו של שר החינוך, שיבוא אחרי בנט.